שאלתי, האם התקפי חרדה, להיות בהתקף של חרדה, זה מחייב כדי לצאת מהלופ הזה? האם זה מחויב? האם זה מחויב? האם מחויב ש... האם מחויב... שתהיה בהתקפי חרדה בדרך לגן עדן? מה זה חרדה? בוא נחשוב, איך יודעים? בודקים מה זה חרדה. קודם כל, מה זה חרדה? ממה היא נובעת? אז האם הדרך לגן עדן, האם היא יכולה לגרום לכך שיהיה חרדה? מה זה חרדה? חרדה נובעת מהפחד... פחד לאבד משהו שאתה רוצה אותו. כן, הפחד של אגו למות. נכון. מתי אתה מפחד? שאתה רוצה משהו, אם אתה לא רוצה אותו, אתה לא מפחד שיקחו לך אותו. אם אתה רוצה, אתה מפחד שיקחו. למרות שלפעמים אתה מפחד שיפטרו אותך, אבל אתה רוצה שיפטרו אותך. בדיוק. זה קיים. אתה מאוד מפחד, אבל אתה אומר, הלוואי שיפטרו אותי ויסגרו לי את הפחד. יש מצב כזה שמחכה שיזרקו אותך ל... נכון, נכון, למים. זאת אומרת, אני מאוד מפחד. אתה רואה לפני, אתה רואה, וגם אתה רוצה. אז אני רק להגיד שלמרות שאתה מפחד, אתה גם רוצה. כי מה הפחד של האגו למות, זה נכון, אבל הוא גם רוצה למות. הוא מפחד למות, הוא גם רוצה למות. זה כמו בן אדם שרוצה להתאבד, שהוא מפחד למות וקופץ. משהו כזה. בסדר? עכשיו, הפחד נובע מרצון. אני רוצה, אם אני חושב שיהיה הפוך, שאולי יהיה הפוך, אני מפחד. זה הרעיון. עכשיו, מה זה... עכשיו, למה אתה סובל? אתה סובל מזה שאתה מפחד, בעיקרון. מה העניין? אם אתה בהגדרות, אז אתה מפחד. אתה נכנס במשהו, אתה רועד שלא יפרקו לך אותו, כי אתה נכנס בו. עכשיו, אם נאמר, שלהגיע לגן עדן, הכוונה להשתחרר מההגדרות, אז מי בעצם מושמד? ההגדרות. אז מי מפחד? ההגדרות. ואם אנחנו אומרים להגדרות, שאנחנו הולכים לפרק את כל ההגדרות, אז אתה מת מפחד. זה לא סתם פחד, זה פחד פחד. אין פחד גדול מזה. אני אומר לכם שהפחד הכי גדול זה הפחד של הבן אדם להיעלם סופית. יש מלא פחדים, למות זה פחד קטן. אתה אומר, אני מפחד להיעלם לגמרי, לא לדעת שאני קיים, ואז סגור. פחד סופי. עכשיו, אני אומר, כן, כן, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. אבל אתה רוצה? עכשיו. לא, חכה, לא בטוח. היו נגיד כאלה שמתו מוות קליני, ואלוהים בא ואמר להם, ואלוהים התגלה, בסיפור, אני חושב לך שאלוהים התגלה, וזה היה כל כך טוב, והם כל כך נהנו, ואז אלוהים אמר להם, אתם רוצים לבוא איתי? אמרו לו לא. כאילו, הם ממש נהנו, אבל רצו לחזור לפה. שזה מראה שהם לא באמת רצו, אם היה לך כל כך טוב שם, למה חזרת לפה? מה לי בא לומר? הפחד הכי גדול הוא הפחד להיעלם. אבל זה פחד רק לפני שנעלמת. כי אם נעלמת זה כבר מפחיד לך שנעלמת. זאת אומרת, זה כמו בחלום. אתה ממש מפחד מה יקרה, אבל אם אתה מתעורר, זה לא אכפת לך, כאילו, אתה כבר לא מפחד מה יקרה, כי אין אתה מה יקרה. זאת אומרת, אם נעלמת, אתה לא מפחד יותר משום דבר. טוב, בואו נסביר לכם דוגמה, למה אני נגיד לא מפחד, שום דבר. אני אחדד, לא למה אני לא מפחד, למה אני לא באמת מפחד, כי אני מפחד, אבל לא באמת. למה לא באמת? למה אני מפחד? מפחד, הנה אני רעב. אני מפחד להיות חולה, אני אוכל, מפחד, אני אוכל, הוא חכם מפחד. אבל לא באמת מפחד, למה? כי יש מנגנון של פחד, שאם אתה מכיר אותו, ואתה יודע מה יש בסוף, אתה לא מפחד. מה בן אדם מפחד? שיהיה לו רע, בעיקרון רע, מפחד שיהיה לי רע. עכשיו, יהיה לך רע, זה מפחיד אותך? מפחיד, אבל מה מפחיד אותך יותר? שיהיה לך רע תמיד. אתה מפחד להגיע למצב שיהיה לך רע לנצח. עכשיו, איך יכול להיות לך רע לנצח? שאתה תמיד לא רוצה משהו, בעיקרון. אם אתה תמיד לא רוצה משהו, זה רע לך לנצח. עכשיו, אם עברת את הפחד הזה, עכשיו, אני יודע פשוט מה קורה בסוף. מה קורה בסוף? אם אתה נגיד יעשו לך רע, נגיד שעושים לך רע, אז תמיד יש לך בראש, אתה יכול לברוח לאיפשהו. נגיד שצופטים אותך, אתה אומרים לך, תחשוב על משהו אחר, חשיבה חיובית. אז, אבל מה קורה אם הכל רע לך?
שכל מקום שאתה מנסה לברוח זה רע לך. אתה חושב על העבודה, רע לך. אתה חושב על הבית, כי אם נגיד אתה בעבודה, אומרים לך, תזרר באשתך, ויהיה לך טוב. אתה שם תמונה, או תמיד שרע לי בעבודה, אני רואה את הילדים טוב לי. עכשיו נגיד אתה בילדים ורע לך, אומרים לך, תחשוב על העבודה. טוב, אני חושב על העבודה, שכחתי לדברות עם הילדים. אבל אם רע לך גם בעבודה, גם בבית, גם פה, גם שם, כל רע לך, אז מה קורה? אז מה אתה חושב? על מציאות חלופית. אז אתה מדמיין שאתה בא מזה מקום אחר. ומה קורה? אם גם מה שאתה מדמיין שאתה במקום אחר, גם זה לא מוצא חן בעיניך. כי אתה מדמיין משהו אחר, וגם זה אתה לא רוצה אותו. אפילו דמיון לא מוצא. לא משנה מה. לא משנה מה יתנו לך, אתה מגיע למצב שאתה אומר לאלוהים, לא משנה מה ניתן לי, אני לא רוצה. לא משנה. מה יש לך לתת לי? לא רוצה, לא רוצה, לא מספק אותי, לא מספק אותי, שום דבר מספק אותי. אתה מגיע למצב שתמיד רע לך. לא משנה מה תיתן לי, רע לי, לא, שום דבר, הכל לא מספק אותי. ואז מה קורה? אז תמיד רע לך מעצם זה שאתה קיים. בעיקרון, כאילו, עד בסוף רע לך, כאילו, תמיד רע לך, רצוף, רציף. אבל זה תמיד טיפה פחות אחד. כי אם זה היה ב-100%, אז לא היית יכול לחשוב על ההפך, אז לא על חברה. בסדר? בכל מקרה, מה שקורה אחר כך... זה ההיפוך בעצם. זה שכל כך רע לך, עכשיו זה כאילו הכי רע, אין רע מזה, בסדר? מה שקורה אחר כך, הרע ממשיך, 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 ממשיך. עד שזה כבר לא רע לך. זאת אומרת, קודם כל בעיקרון, אם אתה מגיע למצב שהכל נראה לך רע, אז שום דבר כבר לא נראה לך רע. אם אתה מגיע למצב שאתה יודע ב-100% סגור, הרמטי, לא משנה מה יתנו לי, אני ארצה משהו אחר, זה גורם לכך שאתה מרוצה עכשיו. למה? כי מה בן אדם אומר? אם יתנו לי משהו, אני מרוצה. לכן אני רוצה את זה. למה אתה רוצה? כי אם תתן לי, אני אהיה מרוצה. אבל אם אתה 100% חווה, שגם אם תתן לי את זה, אני לא מרוצה. אז למה לרצות? אז אני לא רוצה, אם אני לא רוצה, אז טוב לי עכשיו. זה דוגמה. מה שקורה זה שאם כל כך רע לך, אתה בסוף כל כך מיואש, שאתה כבר לא רוצה שום דבר. שזה בעצם אותו דבר, פעילים אחרות. וכשאתה לא רוצה שום דבר, אז גם כן אין שום בעיה. עכשיו, העניין הוא שכשרע לך, תסתכלו. בן אדם... נגיד אומרים לו נפטר אותך, רע לו. למה רע לו? כי הוא לא רוצה לאבד את המשכורת. עכשיו, בן אדם מתחיל לשאול שאלות, והוא לא שואל עד הסוף למה, כי הוא מפחד לאבד דברים מסוימים. אמרתי לה, זה אני מוכן לשאול, כי אני מוכן להיפטר מזה. אבל פה אני לא מוכן לשאול, כי אני לא רוצה לאבד את זה. עכשיו, העניין הוא שבסוף, עכשיו, את מה אתה מפחד לאבד? את הקיום בעיקרון אתה מפחד לאבד. אבל אם רע לך תמיד, אז אתה לא מפחד לאבד את הקיום. דבר, הלוואי שאני אאבד את הקיום. אבל אם רע לך תמיד, אתה לא מפחד לאבד את הקיום, ואז אתה גם שואל על הקיום. ואם אתה גם שואל, ואז אתה מפחד, אתה אומר, ואולי אני לא יהיה קיים. אז אתה מסתכל על אלטרנטיבה, ואתה אומר, ואם אני אהיה קיים, אז מה זה נתן לי? אני לא רוצה את זה בכלל. עכשיו, כשאתה מגיע למצב שגם הקיום שלך כבר לא מוצא חן בעיניך, אז אתה לא מפחד לשאול עליו שאלות. אתה לא מפחד להסתכל לתוכו. למה בן אדם מפחד להסתכל לתוכו? הוא מפחד, אולי אני אעלם, אולי אין שם כלום. אולי פתאום אני אגלה משהו שאני לא רוצה על עצמי. כמו נגיד, שבן אדם מפחד להסתכל במראה. לא רוצה, לא רוצה לדעת, לא רוצה. אולי אני אגלה משהו לא טוב על עצמי. עכשיו, הוא מפחד לאבד את מה שהוא חושב על עצמו. אבל אם אתה לא רוצה אפילו להיות קיים, אז אתה בא לשאול שאלה. האם אני קיים? האם משהו קיים? מה זה קיים? אבל זה אינסטינקטיבי, כשאתה שואל, קופץ אתך עכשיו הרגע. אתה יכול להיעלם. כאילו, אתה פתאום יכול להגיע, אם אתה תסתכל, אם אתה כאילו תחשוב על הלא קיים, אולי לא תהיה קיים יותר. כאילו, זה מאיים עליך, רגע, אבל לא תהיה קיים. ולמה זה מפחיד אותך? זה הכי מפחיד אותי, כי אני לא אהיה קיים. זה כאילו, לקחו לי הכל סופי, לקחו אותי. מת. מה זה מת? נכון, אתה באמת. נגמר, סופי. אתה מפחד לא להיות קיים. אבל למה אתה מפחד לא להיות קיים? כי אתה רוצה להיות קיים. אבל אם אתה מגיע למצב, שאתה אומר, אם אני מוצא את הכפתור, אני לוחץ. אבל ברצינות, תקשיבו, אני מדבר ברצינות. כי אם נגיד יש כפתור לא להיות קיים, לא להיות קיים זה לא אומר למות, זה לא אומר לשכוח. לא להיות קיים זה אומר, תחשוב שמעולם לא היית פה, וזהו. זה כמו נגיד אתה בסרט, עשו סלקט על הדמות הזאת, מהפריים הראשון עד האחרון, והוציאו. הוא לא הופיע בסרט. ויש לך את הכפתור, אתה לוחץ, כי אין לך ככה אפשרות להתחרט. לחצת, זהו. אתה לא יכול להגיד, רגע, אני רוצה את זה. אין, אתה לא קיים. אתה לא יכול לעשות את זה עם הפחד? מה? איבדת את הכל עם הפחד. רגע, אני קודם פה רוצה להסביר.
שבן אדם אומר, אני לא רוצה להיות קיים. עכשיו נגיד, אתה נתון אותו כפתור. אבל הכפתור, אם אתה לוחץ, אתה לא יכול לחזור. אין אפשרות לחזור. אתה לא זוכר, אתה לא יודע, כלום, נגמר. הטייט שלך, סיימת, זה בסדר. אין רגשות, אין כלום. כלום. מבחינתך, לא היית קיימת מעולם. זהו. אתה באמת לוחץ בכפתור. אז אם רע לך, אני נותן הרבה היבטים, אפשר להגיד היבטים פה, היבטים משם. אמא, שאם אתה, אם במקרה הגעת למצב שרע לך, יכול להיות שזה יכול להיות מכיוון אחר. כן. יכול להיות שרע לך טוב אולי, וזה העלים אותך. אבל במקרה שרע לך, אז אתה לא מפחד. כאילו, מה? אז אני לא יקיים? אז אני לא יקיים. כאילו, מה אני מפסיד פה? מה, איזה טוב אני מוותר עליו? מה, במקום שרע לך, זה איך לך מה... מה אני מפסיד? מה זה בזה לבין? אבל רגע, אבל זה לא רק מה אני מפסיד, זה גם שאתה צריך להיות בטוח שגם לעולם לא יהיה לך טוב. זאת אומרת, כן, אולי עכשיו רע לי ואם אני אשאר פה, אולי יהיה לי טוב מחר. וזה מקום של, אני לא מפסיד שום דבר גם בעתיד, גם מבחינה פוטנציאל אני לא מפסיד. אתה כאילו משוכנע שלא משנה מה יהיה, גם זה יהיה לך רע. כאילו שאין לך איפה לברוח, אתה לא מצליח לדמיין שום דבר שהוא נראה לך טוב. עכשיו, אם נגיד בנאדם לא מצליח לדמיין שום דבר שנראה לו טוב, אז כואב לו הראש. מה זה אומר? הלוואי שלא יחב לי הראש. מה זה אומר? שהוא מדמיין משהו שנראה לו טוב. זאת אומרת, אם יש לך יותר רב ופחות רע, אז אתה עדיין מדמיין טוב. נכון. יש מצב שאתה אומר... אין לזה שאתה מרגיש רע, זה לא שאתה מדמיין אולי טוב. נכון, נכון, ברור, ברור. אני אומר, אבל אפילו במבחן, אתה אומר, תראה, אני לא רוצה שום דבר. אם אתה צובט אותו, אל תצבוט אותי. אבל אמרת שאתה לא רוצה שום דבר, מה זה משנה אם צובטים אותך? אתה אומר, לא, אבל אם לא תצבות אותי, זה יהיה יותר טוב. לא, זה לא יהיה יותר טוב, זה יהיה פחות רע. פחות רע, פירושו יותר טוב. אם זה יותר טוב, זאת אומרת, אתה עדיין בטוב וברע. יש לי שאלה, מה ההבדל בין אחד... רגע, עכשיו, סתם. מה שאתה מתאר לבין אחד שיורד לעצמו כדור בראש, מתאבד? מה זה יורד לעצמו? מה זה יורד לעצמו? הוא פגע לעצמו בגוף. רגע, זהו, אז גם הגיע למצב של רע, זאת אומרת, אתה מסכים איתי? לא? זה בדיוק מה שהסברתי עכשיו. אם אינם צובטים אותו, הוא אומר, אל תצפות אותי, זה מה שהוא חושב שיש טוב ורע. אם היית חושב שהכל רע, לא היה אכפת לך שצופטים אותך. אבל לא הייתי יורד לעצמך כדור בראש. כי אם הכל רע, למה אני צריך להתאבד? גם אם אני אתאבד זה גרוע באותו מידה. אומר, לא, אבל אם אני אמות, אז אתה עדיין חושב שיש טוב ורע. אז אתה עדיין, אתה אומר, לא, אבל אם אני אהיה בגלגול אחר, אם אני סיפור... לא, אבל אם הכל רע, אז אתה מבין, אני כלוא בקיום של עצמי, לנצח, עכשיו, בכל מקרה, ואז אתה שואל שאלה על הקיום, ואז אתה נעלה... ואז אתה חוזר, אתה לא יכול לפחד יותר, מה תפחד? עכשיו, אתה יכול לפחד, הנה, בריא אתה בורח, כן, אבל מה אתה מפחד? כאילו, אתה יודע, ממה אני מפחד בתכלס, שמה? ינשוך אותי, אז יחב. אז מה? אז יהיה לך רע, אז יהיה לי רע, אז מה הבעיה? לא, אז יהיה לך רע, אתה לא תרצה, אז מה יוצא, אז מה הבעיה? לא, אני לא יכול רע, אתה כל כך תסבול, אתה...